ניר, תקרא לאנשים. בוא, החלון שלו מקבל גבריה. ירון, איפה הטלפון שלך? כולם גם לא. מי זאת היפה הזאת? ירון, תלת לגע. איך לזה שבוע? ארון. ג'ני. ערב טוב לכולם, אנחנו... טוב, אין לנו שנה... סוערת. התכנסנו כאן, אופר. אין לנו שנה קשה, סיימנו אותה, סיימנו את הטורניר, את הליגה בשעה טובה אחרי שנה ו... וכמו ש... כמו שאני מקווה שכולכם יודעים, היו שני שלבים לליגה, היה שלב הטורנירים ושלב הגביע. שלב הטורנירים זה כל שבוע שמשחקים טורנירים, ושלב הגביע זה לפי טבלה ולפי הסידור הזה שעשינו במהלך החודשיים האחרונים, תשעה שבועות. אז אני רוצה להעניק את הפרסים, או לא, את המעמד לכל אחד מהזוכים. ונתחיל בזה שאיננו, ונעניק לו שבוע הבא, שמו אמיר. נשים אותי בצד. אמיר זכה במקום השני בשלב הטורנירים. אחרי שלב הטורנירים, כאמור, היה שלב הגביע. במשחק האחרון בשלב הגביע, היה מצב שבו אלם היה ראשון, ירון שני, אני שלישי, ובועז רביעי, ואז שיחקנו ארבעתנו במשחק האחרון, כאשר אמיר שיחק בשולחן השני. ואז נשאלה שאלה, האם מישהו יכול לעבור אחד את השני, והיה מצב שבאמת שלילם היה רוב הסיכויים להישאר במקום הראשון, לירון רוב הסיכויים להישאר במקום השני, לי רוב הסיכויים להישאר במקום השלישי, וכן הלאה. ונשאלת השאלה אם בועז עבר אותי או לא. עוד מעט נדע. עוד מעט נדע. למה לא עוד מעט נדע? זה גם אם אמיר אולי עבר מישהו מהחמישי. או אמיר, נכון, או אמיר. או ירון. אז אני אתחיל בגביע ואני אגיד שקהילת ליגה, וויסט ליגה בטורנירים מכריזה על המקום השלישי בגביע ב-2020. מר בועז וייסמן. עכשיו, מחר ויש לנו, לפי זה שג'ני מצלמת, אני יודע שירון ראשון. למה זה אירוע לנכדים? אני רוצה לחזור הביתה. בוא נראה, את משחקת איתו היום, אז בוא נראה מה יקרה. וואי, איזה צרה נוספת. אני מוכרת לו את הצילום, תראה. ואני יושב ביניהם, וואי, וואי. ואתה איתם, אז אתה תזהר. למה, אני אראה פה. טוב. אנחנו חוזרים לליגה, בסדר? יש גביע וליגה, אנחנו חוזרים לליגה, וקהילת וויסט ליגה בטורנירים, מכריזה על המקום השלישי בעונת 2020, שלב הטורנירים, מר אלם. אלם הגיע לתוצאה של 7.249 נקודות, שיחק 23 משחקים בשלב הטורנירים, ניצח 3 מהם, וזכה במקום השני 3 פעמים. רגע, בואו לכאן. יש לי ביקור אצלך. יותר צמום. ובנוסף, אלם זכה בגביע. באיזה מקום? מקום ראשון. בגביע... בטורניר מקום שלישי ובגביע מקום ראשון. תודה רבה. רגע, שנייה אחת. וגם מקבל את זה.
להתראות. רגע, בוא שני אחר, רק מסודר. יאללה. הוא צריך להובלה. תלך לאישה. ירון, אתה שני ושני. אני אראה את האישה. אני אראה את האישה. טוב, תודה רבה. עכשיו, אלם באמת זכה במקום הראשון בגביע. ומר ירון ארש, וכמו שצוין כאן, קרא אותנו בלי. מר ירון הגיע למקום הראשון בפער. שלב הטורניר. כל הכבוד. אתה מגן הזה. וואו. הוא יש לי סיסים כל הזמן בבית, לא טוב. יוני, אוקיי, כבר פחות, כי זה לא להרוס לך את המסכים. תודה רבה. וואו, איזה הלכות. יש יורש לבני. יפה מאוד. איפה בן? וואי, איזה שוויץ יהיה כל הדרך. בואו נראה.